אינטל מזוהה עם קריית גת, וקריית גת מזוהה עם מפעל השבבים המתקדם של אינטל. ההשפעה של המפעל על הכלכלה והחברה הישראלית בדרום הארץ היא דרמטית. מהי בדיוק השפעה זאת? התשובות בכתבה הבאה. אינטל קיימת בדרום מאז שפתחנו את המפעל הראשון בשנת 99. כשאנחנו באנו לפה, היה פה אזור תעשייה של 1,000 דונם, ריק. חוץ מכמה מוסכים וסוגת שהפך באותו עת למפעל אריזה, לא היה פה שום דבר. היום תסתכל החוצה. לפני כמה חודשים קניתי את הביוגרפיה של דוד בן גוריון, חילקנו את זה בתור מתנה. דוד בן גוריון היה מנהיג משכמו ומעלה. הוא, החלום שלו היה ליישב את הדרום של ישראל. אם בעבר היה פשוט לייבש ביצות וליישב את ארץ ישראל, היום הציונות היא ההייטק בדרום בקריית גת. בסך הכל, חתך המשכורות של חברה כמו אינטל היא מהגבוהים בארץ, וזה מייצר מעגל תעסוקה של משכורות נאות, וגם מראה ומשמש דוגמה ומופת לפריון העבודה בארץ. אנחנו נמצאים בעיצומו של פרויקט בינוי מאוד מורכב שימשך קרוב ל3 שנים. יש בו מספר שלבים, כשלב הראשוני מערכות התשתית הכבדות, ואחרי זה מתחיל שלב התקנת הציודים בחדר הנקי. הפרויקט הזה בסיוע אמור להשיג 3,500 עובדים, שאמורים להגיע לפה מרחבי הדרום ברובם. מצד ההשפעה של התעסוקה, יש לנו רכישה של ציודים, רכישה של ברזל, חומרי בניין. יש פה המון חברות שעוסקות בייצור והבאה של מתקנים פה לאתר. יש בה גם המון חברות ייעוץ מהדרום, שבאות ועוזרות לנו בהקמה. בסך הכל, זור נרחב מאוד, נהנה מהעובדה שיש לנו כזה פרויקט לכזאת תקופה ממושכת. כשאנחנו מסתכלים על התעסוקה ההיקפית, אנחנו מייצרים יחס של בין 1-4 על מקום עבודה ישיר למקום עבודה עקיף. קודם כל, כל החברות מסביבנו הקימו פה ישויות עצמאיות. שנית, כל השירותים שיש מסביב, שמספקים אלפי מקומות עבודה. הנה עברה עכשיו מונית, והנהגים האלה מקבלים את פרנסתם בעיקרון מהשאת עובדים של אינטל. בבוקר, כשאנחנו מסתכלים מה קורה פה במגרש החנייה, אנחנו רואים תחנה מרכזית לכאורה, שהיא יותר עמוסה מתחנה המרכזית בקריית גת. לאינטל יש השפעה עצומה לקהילות שסביבה, בעיקר בתחום החינוך. אלפי תלמידים, הורים ומורים נחשפו בשנים האחרונות לפעילות של החברה. הנה אחד הפרויקטים שאינטל מפעילה בתחום החינוך בדרום הארץ. אני נזכרת כשהתחלתי לעבוד לפני למעלה מ-20 שנה כאן, בעצם לא היה שום קשר. הייתה המון חשדנות הדדית, ולאט לאט נבנה אמון. ולראות את ילדי קריית גת באים הנה בכל שבוע לקבל שיעורים פרטיים מהעובדים שלנו, ואחר כך אנחנו רואים שהציוני בגרות של הכיתה הזאת עלו בעשרות אחוזים. זה גם מחמם את הלב, זה גם ממלא אותנו בגאווה, וגם גורם לנו להרגיש חלק. גורם לעובדים שלנו להרגיש שהם עושים משהו משמעותי בתוך הקהילה, בה הם עובדים בכל יום ויום. אנחנו בודקות מקדמי שבירה בחומרים שונים שאפשר למצוא במטבח, כמו סבון, חומץ, תה עם סוכר, תה בלי סוכר, שמן. אנחנו רוצות לגלות משהו חדש. מה שאתם רואים זה מהנדסות שיצאו מיום העבודה שלהם באינטל ובאו לכאן בהתנדבות ללמד תלמידות פיזיקה. אינטל התחילה את התוכנית הזאת בשנה שעברה בשיתוף פעולה מלא עם עיריית קריית גת ועם בית הספר ועם עמותת קיח, כל ישראל חברים, על מנת להעצים את הבנות האלה ולהוביל אותם בסופו של דבר ללמוד לימודים מדעיים טכנולוגיים. אנחנו עושים כאן עבודה שיכולה בעצם להצמיח את הדור הבא של ההייטק הישראלי, את הדור הבא של המדענים הישראלים בדרום הארץ, שהם יבואו מכאן ולא נצטרך להביא אותם ממקומות אחרים. באמצעות יצירה של מקומות עבודה ישירים ועקיפים, באמצעות התנדבות, חינוך ושיתופי פעולה עם הקהילות בדרום הארץ, מוכיחה אינטל כי ההשפעה שלה בכללותה היא הרבה מעבר לתרומה הכלכלית העצומה למדינת ישראל. כל הביטויים הקצת משומשים האלה של להפריח את הדרום, הם מתורגמים פה הלכה למעשה למקומות עבודה, לתעסוקה, לחינוך וליכולת של אנשים להסתכר בכבוד במקום עבודה שנותן להם הכנסה קבועה. זה גאווה אישית מאוד גדולה שבסך הכל אינטל בחרה
לשדרג ולמקם את הטכנולוגיה הכי מתקדמת שלה שוב פעם בקריית גת. זה אומר שאנחנו טובים, זה אומר שאנחנו מצטיינים, זה אומר שיש לנו קבלות. יש לי שני בנים בצבא שמשרתים ביחידה של גולני. אתמול באו לבקר אותנו פה גולני. הם באו ללמוד איך מייצרים פה את התחושה של גאווה בדרום של ישראל, בקריית גת, בעיר הזאת, שהיא בעצם עיר לא כמו תל אביב, לא כמו ירושלים, אבל היא עיר מיוחדת. קיימת בה תעשייה, אינטל קיימת בה, מאבדים לכל העולם יוצאים. תחושה שאנחנו עושים פה משהו ששייך להיסטוריה, על העבר, בשביל ההווה ובשביל להביא את העתיד לפה.